שלום, היום נראה לכם לק מדבקות בדוגמה של זברה. זה קניתי מקלופטן ב-20 שקל, זה עכשיו בסוג של מבצע. יש בתוך זה 2 חבילות, 20 מדבקות, בפעמיים כאילו. וזה מאוד טוב ונוח להשתמש, וכל אחד מתחיל לעשות דוגמאות, וזה באמת מומלץ. אוקיי, אז ככה זה יוצא בתוצאה הסופית. אוקיי, מה שצריך זה משייף. בא עם זה משייף, אבל הוא לא ממש טוב כי הוא גמיש ולא נוח. ובא עם זה גם עץ, אבל אין לי אותו. אוקיי, אז דבר ראשון, והשתמשתי גם במנקד. אוקיי, אז דבר ראשון אנחנו לוקחים ובוחרים את הכי מתאים. אני אבחר את הכי קטן מפה. זה לא לזרת, זה לאמה. לקמיצה. אוקיי. דבר ראשון, אנחנו מורידים את השכבה, יש 2 שכבות. יש 2 שכבות. שכבה עליונה, שכבה תחתונה. אנחנו מורידים את 2 השכבות, שכבה למטה קודם, ואת השכבה למטה. בזהירות. ומחזיקים, לא להחזיק בדבק, אלא להחזיק בפס הכסף שיש. לוקחים את הציפורן ומניחים את זה בעדינות. מניחים את זה בעדינות על הציפורן. ומתחילים לעשות כאילו, להעביר את הציפורן עליו בשביל לחזק את זה. רואים את הצורה. אבל נשאר מקדימה, מלמעלה, פה נשאר, וגם בלמטה נשאר. זה בסדר גמור. עכשיו מה שאני עושה, ואני לוקחת את המספריים שהבאתי איתי. מומלץ להשתמש במספריים קטנות של ציפורניים, אבל אין לי. אני לא מוצאת את שלי, אז השתמשתי במספריים כאלה. אוקיי, אז אני גוזרת את השכבה למטה. שימי את הציפורן. תצורי. גוזרת את השכבה למטה, בזהירות לא לגזור את האצבע. אוקיי, נותנים את זה הצורה. עכשיו אני לוקחת את המשייף שלי, ואני מתחילה לעשות ככה. מורידה את זה למטה, ואז משייפת על זה. כאילו לפי הצורה לשייף. מסכנה, אני משייפת על הציפורן שהיא כל כך העריכה. אוקיי, ואז אתם רואים, זה מתחיל להיחתך. אנחנו מורידים את החתיכה. בזהירות שזה לא יחתוך גם את המדבקה. עכשיו אני לוקחת את המנקד מהצד היותר, מהצד השפיצי. רואים? ואני מתחילה בעדינות, לא לעשות כואב, להוריד את החתיכות. וגם בלייזר לא להוריד את המדבקה עצמה. כאילו את המדבקה שאתם כן צריכים. מצטערת, צחקתי. לא כי מצחיקה אותי. אוקיי, אני מורידה. ואז מתחילים לסדר. לקחת עם הציפורן, להתעביר.